שאתם איתנו בסיומו של עוד שבוע כלכלי בתוכנית סוגרים חשבון של החינוכית, בהמשך יצטרפו לנו גם פרשננו והפעם העיתונאי סטלה קורין ליבר מגלובס והכלכלן שלמה מעוז, יצאנו לדרך. עד מכל שלושה עובדים סובל מיחס מזלזל, השפלה או התעלמות מצד הבוס או הבוסית. הצעת חוק חדשה שזוכה לתמיכת הממשלה תטיל כנס כבד על המתאמרים, ספק אם תפתור את מצוקת הקורבנות. ואיתנו חברת הכנסת מרב מיכאלי, יושבת ראש סיעת המחנה הציוני, וצריך לומר גם יוזמת הצעת החוק למלחמה בהתאמרות. מניעת התאמרות. אז לכן מיגור ההתאמרות. אהבתי את הספקנות שהיא כבר הייתה בפתיח, שספק אם תעזור. קודם כל המטרה היא מניעה. קודם כל תסבירי בשתי מילים מה זו התאמרות הזאת, לא כולם מבינים. אז קודם כל זה לא בשתי מילים, ובאמת ההגדרה בתוך הצעת החוק שלנו היא מאוד ארוכה. זאת אומרת, ההגדרה אומרת יצירת סביבה עוינת. שגורמת לאדם לא להיות מסוגל למלא כמו שצריך את תפקידו ופוגעת בו. ואחר כך יש המון המון דוגמאות. את חושבת שאני נתקלתי כשבאתי להחתים וחתמו לשמחתי קרוב ל-40 חברות וחברי כנסת על ההצעה, התגובה הראשונה אינטואיטיבית היא כולם מבינים למה מדובר, ואז אומרות בעצם כאילו מה זה. זה השאלה הבאה. זה בדיוק. את צודקת, אבל. לא, כאילו מהבטן אתה מבין מיד על מה מדובר, כי כולנו מכירות ומכירים, בוסים מתעללים, או קולגות מתעללות ומתעללים. נגיד שזה יעבור את כל הקריאות, תכף אני יעלה ספקנותי, כמה יקבל הבוס המתאמר? זאת אומרת, לא. איזה עונש יחטוף או ישלם הבוס המתאמר? לא, אבל זה לא ככה, באמת. אנחנו קבענו פיצויים ללא הוכחת נזק 120 אלף שקלים, כמו בחוק למניעת הטרדה מינית, אבל זה לא על זה. הרעיון הוא באמת מניעה. זאת אומרת, כן, יש, צריך שיהיה חוק שאם נפגעת, את יכולה ללכת ולהתלונן לפי חוק שנותן לך מענה, ונותן סעד, מה שנקרא. אבל הדבר הכי משמעותי הוא להגיד, זה ככה קורות לזה, וזה אסור. נקודה. זאת אומרת, אי אפשר להגיד יותר, אני בסך הכל לקחתי לו סמכויות, בסך הכל ביקשתי ממנו להביא לי קפה 6 פעמים ביום, בסך הכל קראתי לה בהמה, או בסך הכל. לא, זה אסור. אין בסך הכל. ויש אחריות מעסיק או מעסיקה לדאוג שזה לא יקרה, שאם זה קורה לטפל בזה, וליצור את התנאים לסביבת עבודה שתאפשר את זה כמה שפחות. אבל חברת הכנסת מיכאלי, את יודעת שהגבול... לא יודע, אני בכמה מקומות עבדתי, נגיד, מערכות של עיתונים, מקום עם אנרגיות, עם דינמיקה, ככה לפעמים לקראת שעות הסגירה, הטונים עולים, לפעמים אתה צועק על מי שאומר לו, תסיים כבר את העבודה שלך, או כל מיני דברים כאלה. הגבול פה בין, אולי אותו עובד יחשוב, שיתאמרו בו, כי צעקו עליו עכשיו בעבודה, אבל אתה אומר, רגע, אני צריך לסגור פה את העסק מתישהו, ולעשות העבודה כמו שצריך. אז קודם כל, החוק מגדיר מספר פעמים. זו תופעה חוזרת ונשנית במספר פעמים נפרדות. קמת בבוקר, בבוקר ממש גרוע, היה לך ממש יום נוראי, יצא שצרחת, התנהגת מגיל, במשפחות הכי טובות. מודה ועוזב. מודה ועוזב, מתנצל אם אפשר אגב. כן, עדיף. ביום אחר, בזמן אחר, רצוי להתנצל. אגב, יותר תמיד מההתנצלות זה הכרה. תמיד ראוי להכיר שהתנהגת בצורה מכוערת ופוגענית. אז אנחנו לא מדברות על זה, מדברות על התנהגות שיטתית, והחוק אומר את זה בצורה מפורשת ביותר, חוזרת ונשנית במספר מספר פעמים. זאת אומרת, זה חייב להיות זה. אז זה לא על הדבר הזה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, עידן, השאלות האלה... שמעת אותם כבר. לא, לא שאני שמעתי, כולנו שמענו אותם כשיצא החוק למניעת הטרדה מינית, כי משהו בדינמיקה מאוד דומה. ולמה? כי מדובר בניצול לרעה של כוח. איפה שיש כוח, יהיה ניצול לרעה של כוח. זה התניה האנושית. כולנו מועדות, מועדים אליה. זה טוב שתזכרת החוק למניעת הטרדה מינית, כי שם הדברים גם נוצרו מנגנונים. מהמודעה בשירותים שאנחנו מכירים שיש למי לדבר, ועד הממונה, הממונה על הטרדה מינית בארגון. פה בסופות אותו עובד שהתאמרו בו, שצעקו עליו, שקיללו אותו, ש... יהיה מנגנון או שהוא יצטרך לעמוד מול המעסיק שלו וללכת ולהגיד, התעללו בי בעבודה, עכשיו אני תובע אתכם? קודם כל, החוק כולל תקנון. זאת אומרת, מקום עבודה חייב שיהיה לו תקנון שנוגע להתאמרות, למניעת התאמרות והתמודדות איתו. אז קודם כל, הדבר הזה יהיה. עכשיו אנחנו, משום שההסתדרות תומכת בחוק, ומשום שישבנו גם את התאחדות התעשיינים וה... קצת תעשייניות שיש פחות. אני מבחינתי אמרתי להם, עד רבה, מבחינתי שבו אתם ונסחו תקנון מוסכם. אני, טוב לי, אני רוצה שהיא תהיה כמה שיותר מעורבות לזה. בדיוק. אז אנחנו לא מכתיבות את התקנון, וכל מקום עבודה יכול לעשות את התקנון הנכון, לא. ואם מקום עבודה, אנחנו לא הכתבנו בחוק, ממונה או ממונה, אבל אין שום דבר שמונע ממך או ממך. להחליט שיהיה מישהו. אני רוצה להגיד לך שבקוקה קולה, מקום עבודה שאי אפשר לחשוד בו שהוא...
אני יודעת, נוצר ממניעים, מורכם ממניעים סוציאליסטיים. וגם, כן, וגם לא נאור ומתקדם ופתוח לעולם. בהקשר הזה, יש שם אדם שזה הדבר שהוא מאמין בו בחיים. הוא מאמין במניעת התאמרות הרבה לפני שאנחנו הקמנו את החוק. לסיום, חברת הכנסת מיכאלי, בתסריט האופטימי שלך, ממתי נוכל לפעול נגד הבוס המתאמר? יושב ראש ועדת הרווחה והעבודה והבריאות, אלי אלאלוף, אמר, אנחנו נסיים את החקיקה עד סוף 2015, כלומר, ב-2016 החוק יהיה בתוקף. וזה הזמן לעשות חשבון נפש, אל תחכו לחוק, מעסיקים מתאמרים. חד משמעית, לא. פעמיים, פשוט תפסיקו לא רק את מעסיקות זה. ומעסיקים, קולגות, לקוחות. כולנו, על, כולנו. על, החוק אומר, לא יתאמר אדם בזולתו בעבודה, נקודה. נקודה. עד כאן. תודה רבה שבאתם. העונג הוא שלנו, תודה.